כן, אז uh, מסתבר שאנחנו בדרך למזרח תיכון חדש. שם המבצע לחיסול נסראללה, כך על פי צה"ל, הוא סדר חדש. ואני כאילו קורא אומר, רגע, מאיפה זה מוכר לי? אה, שמעון פרס רצה מזרח תיכון חדש, ומפמפמים לנו את זה גם, אגב, מכל הקשת הפוליטית, מכל המפלגות. שוב, איכשהו הם באחדות דעים. לגבי החדש הזה, בין אם זה מזרח תיכון, סדר חדש, סדר מזרח תיכון חדש, סדר עולמי חדש. משפט שחוזר שוב ושוב, ועדיין, מאיפה זה מוכר לי? אה, נכון, הצורר ההוא, אדולף היטלר. <laughs> איך זה שכולם מדברים את אותן המילים, באותן הסלוגנים, באותן מטבעות הלשון? גם היהודים וגם הנאצים, יימח שמם? האם זה ייתכן שאדולף היטלר אמר אז סדר חדש גדול באירופה? מי נותן להם את המילים האלה להשתמש בהם? ביחד ננצח את הקורונה, ביחד ננצח את הטרור, את הווירוס, את משבר האקלים. מאיפה מטבעות הלשון האלה? ואיך זה שפה, כשיהודי משתמש במטבע לשון של נציונל סוציאליסטי מלפני 80 שנה, זה בסדר. חס וחלילה, אסור להגיד שהוא ממשיך דרכו של, או לפחות ממשיך דרכה של האג'נדה הנציונל-סוציאליסטית. חלילה, אסור לומר את זה. מותר להם, זה בסך הכל, אופה, סליחה, זה בסך הכל מילים, נכון? בסך הכל מילים. אז תראו איך זה חוזר אלינו כבומרנג. ומי שלא רוצה לראות, יצליח גם לא לראות את זה. יום טוב.